את שמש דורשת מכינות חוזרות! היא לא נגד חרדים. ההפגנה כאן היום היא בעד תואר בחירות. ונבוא ונגיד בקול רם, אנחנו לא מוותרים על בית שמש, אנחנו לא מוותרים על דמוקרטיה, ואנחנו לא מוותרים על לפעול על פי החוק. אנחנו קוראים, אני קורא מכאן, שמעתי את מבוטבול אומר, טוב, היו קצת זיופים אולי, אולי זה רק בקלפי אחד. אני קורא לך משה, בוא ותהיה שותף למאבק לנקות את מה שקרה. בוא תהיה שותף למאבק למען הדמוקרטיה. המאבק הוא על פגיעה בתואר עמידות בבחירות ולא על החרדים. אני חוזר, המאבק הוא בקבוצת עסקנים שכל המטרה שלהם זה לשבש כאן את הבחירות. אנחנו רואים בחרדים חלק מהקהילה. לא תהיה כאן מלחמת דת בבית שמש, ואני רוצה שאתם תמחרו לזה כתוב.